כתב תוכה זה פרויקט של הסדנה לעיר הציבורית, שאני ארחיב על עוד קצת. כעיקרון הרעיון הוא לקחת תוכניות של בנייה ולשים אותן על מפה בצורה נגישה, בצורה שקלה לשימוש של כל אחד. יש היום, נכון שכבר יש אתרי GIS בעיריות, אבל אחד, זה לא לכל עירייה, זה די אתר לעשות את זה. שתיים, זה לא מאוד פשוט לאזרח להשתמש. זאת אומרת, מן הסתם פה זה בדיוק על היד שכן יודע להשתמש בלי שום בעיה, אבל רוב האנשים בחוץ לא ממש מבינים להשתמש איך להשתמש באתרי GIS העירוניים. בעיקרון, מה שעשינו, לקחנו את המידע של תוכניות, קרמנו אותו מאתרים ממשלתיים ושמנו אותו בדאטאבייס שלנו, שמשם אנחנו יכולים לשחק איתו ולשים אותו בכל מיני מקומות, להציג אותו בכל מיני צורות אחרות. כשנכנסים לאתר, הדבר הראשון שרואים זה המפה של העיר. פה זה מקרה ירושלים, זאת העיר הראשונה שהתחלנו איתה, אבל יש עכשיו עוד רשויות, יש לנו את אור עקיבא, אילת, רמת השרון, שדרות, כאלה. רואים מפה של העיר, שזה מפת גושים, ורואים את הגושים שבהם הייתה פעילות בזמן האחרון בצבע אחר. זאת אומרת, הגושים שצבועים כאן, בצבעים אחרים, זה אומר שהייתה שם איזושהי טבע שעברה שלב. היא לא בהכרח חדשה או שאושרה או כן הלאה, אבל היא עברה שלב, הייתה איזושהי פעילות באזור הזה. פה בצד רואים את הטבעות עם ככה קצת יותר פרטים על מה קורה בטבעות האלה, כשאלה הטבעות שהן פשוט האחרונות בעיר, האחרונות שהתעדכנו בעיר. מקום שבו יש שלב, טבע נמצאת בשלב שבו אפשר להגיש איזשהו ערר או לעשות איזה משהו, זה מודגש, ואפשר לראות שזה בשלב של פרסום הפקדה, 28 ימים להגיש ערר. זה אומר למשתמש איפה הוא יכול להשפיע, איפה אפשר לעשות את זה משהו. התנגדויות, אני לא יודע איך קוראים לזה, אני לא מתחום הממ"ג בכלל, וגם לא מתחום התכנון ובנייה בכלל. מי שאחראי הצד המקצועי זה יאיר אסף שפירא, שהוא מתכנן ערים, הוא מכון ירושלים, אני מתכנן. אני לוקח מידע ושם אותו במפה, אין לי הרבה יותר. אפשר להיכנס פנימה לתוך גוש מסוים, נגיד איפה שאנחנו עכשיו. ואז רואים את גבעת רם כאן, יש את הגוש העיקרי, והתוכניות של כל הגושים שמסביב לגבעת רם גם כן מופיעים, כי אם אני בגוש מסוים, מן הסתם מה שקורה מסביב, מעניין אותי גם. וכאן יש תוכנית של תוספת למבנה ספורט, אני יכול להסתכל על לפתוח את התסריט שלה, לראות כל הפרטים, להגיע לאתר של מב"ט, יש שם את הפרוטוקולים וכל הדברים האלה. ויכול לקבל איזשהו מידע, כששוב, זה לא לוקח את כל המידע הזה ועושה אותו נגיש לאזרח מן השורה, כי כן צריך לקרוא את התסריט, כן צריך להבין ככה מה קורה. אבל אנחנו יותר מסתכלים על התחום של הפעילים, זאת אומרת, האדם שיושב בבעל, נגיד, של הבית, אנשים שקצת יותר פעילים שכונתיים וכאלה, נותן להם איזה מושג על מה שהולך לקרות באזור שלהם, מה שמתרחש שם, ומשם הם יכולים ללכת ולהתייעץ עם האנשים שבאמת קצת יותר מקצועיים בתחום. בירושלים זה המנהלים הקהילתיים, שבכל אחד מהם יש איזשהו אדריכל שעוזר בתחום של תכנון. אחד הדברים שעשינו עם כל המידע הזה, שיש לנו כבר את כל המידע שאנחנו קוראים לזה, אנחנו יכולים להוציא אותו כפיד. זה פיד RSS למי שמכיר, ואת הפיד הזה אנחנו יכולים לחבר לאתרים חברתיים מוכרים, כמו טוויטר למשל, יש לנו דף טוויטר של טבע פתוחה, של ירושלים, שפשוט מעדכן בתוכניות, או פייסבוק. הדף הזה מתעדכן אוטומטית בתוכניות בנייה בירושלים. עכשיו, מה שקורה פה בעצם, אנחנו לוקחים את המידע שנמצא בדרך כלל קבוצה די קטנה של אנשים שעוסקים פה, אנשי תכנון, אנשים בעירייה, יזמים, ויש להם מין שפה משלהם, ויש להם את המקומות שלהם ואת האתרים שלהם שהם עובדים בו, לוקחים את זה ושמים את זה בפייסבוק, שזה המקום שאנחנו רואים את התמונות של החתולים של הדודה שלנו, או דברים כאלה. הופכים את זה בעצם לחלק מהאפיד של החיים של אנשים. אתה נכנס לשם, אתה עושה לייק לדף הזה, ואתה מקבל תוכניות בנייה בירושלים, פתאום נכנס תוך הטבעות שקורות בירושלים. דבר שהוא לא רגיל, לא היה מקובל עד עכשיו, אבל בסופו של דבר הפיד הזה הוא לא כזה גדול. זה לא שזה יתיישב לך לפייסבוק או מה שאתה רואה עכשיו זה טבעות. אתה עדיין רואה את התמונות של חברים שלך וכל הדברים האלה. אבל אתה מתעדכן, אתה רואה מה קורה בירושלים. כשמשהו קופץ לך, משהו בשכונה שלך, אתה יכול לעשות את זה שייר, כאילו לייק, או מה שעושים בפייסבוק. כל האנשים אתם רואים אינטראקציה בסושיאל נטוורק? כן, אנחנו רואים אינטראקציה
בקיץ, האמת שדווקא פחות בירושלים, כי לא... בירושלים יש אנשים שם, אבל זה אנשים שככה כן מתעניינים בנושא התכנון ודברים כאלה. רמת גן זה המקום שאנחנו רואים את זה הכי מעניין. ברמת גן אנחנו בעצם פתחנו את האתר ואת דף פייסבוק, כשהיה הסיפור עם ראש העיר שם, זה עניין של עבירות, חשד לעבירות, לא יודע מה זה. פתחנו מיד באותו ערב את אתר הפתוחה של רמת גן עם דף פייסבוק. מישהו מהפעילים המקומיים של רמת גן פרסם את זה בפייסבוק שלו, ונכנסו שם מיד אנשים, אנחנו רואים כמו אנשים עושים לייק, שבעצם הכוונה שם בדרך כלל זה בדיוק ההפך מלייק, אבל הם אומרים, פה הולכת לתוכנית, וזה הולך להיות זוועה, ופה זה, אבל כאילו... אני לא יודע אם הדברים האלה נכונים או לא, אבל אנחנו מביאים את המידע הזה לשם, וזה מבחינתנו בעצם הדבר שבאנו לעשות מלכתחילה. הנתונים מאיפה? זה אני לא... מה זה? זה אתה לא אומר? אוקיי. אני אסביר לך אחר כך. יש פה מישהו ממאפי. כן, ועכשיו אני רוצה שתגיד. סתם. יש מישהו ממאפי? יש פה עיריית ירושלים. אני יכול להגיד לך מה קרה. אחרי שגנבתם את המידע ממשרד הפנים, כבר אין לנו יותר מידע. לא יודע שגנב לכם את המידע. זה מידע ציבורי שאנחנו משלמים עליו מיסים. מה שקרה במשרד הפנים, זה סיפור מעניין. יש אתר בשם טאבה אינפו, לא אופן טאבה. והוא בעצם לקח את כל המידע של משרד הפנים, שכפל אותו לאתר יותר טוב מהאתר של משרד הפנים. אתר כאילו יותר נגיש, יותר זה, אבל אותו מידע. משרד הפנים מאוד כעסו שהם שכפלים את המידע. מסיבות שאפשר להבין שבעצם כאילו לא בטוח שהמידע הזה יתעדכן, ולך תסמוך על האתר שהוא יתעדכן, ואז יבואו בסוף למשרד הפנים, ויגידו להם, זה לא בסדר. דבר אגב שאנחנו לא עושים, אנחנו לא מוצאים את המידע, אנחנו מוצאים רק קישורים למידע. כל הקישורים שלנו הולכים לאתרים שבהם המידע עצמו נמצא. והם כעסו על זה והם סגרו את זה, והיום יש להם מין מנגנון שמשנה את הקישורים של תוכניות במבט. באופן קבוע, כל נגיד כמה שבועות, משנים כל הקישורים של כל התוכניות משתנים. זאת אומרת, אם היה לך לינק ושלחת אותו למישהו, אז בעוד 3 שבועות הלינק הזה כבר לא יעבור. וכמובן שאת כל משרד הפנים זה מעצבן כי הם שולחים אחד לשני לינקים. ואם יש לי משהו להגיע למשרד הפנים, אז זה עוד כלום משהו להגיע למאפי, ואני חושב שזה כי בעצם בשביל לפתוח אתר חדש לרשות חדשה, ויש לנו כאן את כל הרשויות האלה, נגיד נלך לגילת למשל. מה הבעיה שלך מאפי? יש לו זמן קצר, הוא לא יכול לחשוב. לא, אני נכנס לזה עכשיו, לפתוח אתר חדש לרשות חדשה, כל מה שאנחנו צריכים זה את המפת גושים. קובץ של המפת גושים, זה כל מה שאנחנו צריכים. יש לנו אפילו סקריפט, זה אפילו לא עבודה ידנית, יש לנו סקריפט, בעניין של 5-10 דקות יש אתר חדש לרשות חדשה. אבל מאפי לא נותנים את המפות גושים. הם נותנים אותם תמורת כסף. תמורת כמה עשרות אלפי שקלים, אני לא טועה. 17. 10,000 שקלים. אני מפסיד את השרת פה על חשבוני. יש לך אותם בגורמה. יש לך בגורמה בצורה שאי אפשר להוריד. זה מה שמעניין, שלא. כי הלכנו, הסדנה אחת עורך דין, סדנה להיות ציבורית שצריך לדבר עליה קצת. אחת עורך דין שמתמחה בנושא של זכויות יוצרים. אחד המומחים בנושא זכויות יוצרים בישראל. הוא הסביר שעל מידע מהסוג הזה אין זכויות יוצרים. אי אפשר לאכוף על זכויות יוצרים. זה לא מונע ממאפי להחתים כל אחד שקונה ממנה את המפות על טופס של זכויות יוצרים, והוא לא יכול לתת את זה. וזו הסיבה שהם לא נותנים לנו את זה. אבל חוקית, זה עדיין לא עמד למשפט, ואם תהיה לי הזדמנות להשיג את המפות האלה, אני אשמח להעמיד את זה למשפט. לא, זה היה צריך להיות ההרצאה האחרונה, וזה היה קושר במעגל את זה להרצאה של ישראל פה, על נושא של שיתופיות של דת. למה קשרתם את עצמכם לגושים? לא קצת... למה גושים? מה זה מעניין הגוש? טאבה בסופו של דבר צריכה לעשות חלוקה מחדש. אבל זה בעתיד. אבל זה כל התהליך. חשבה גושים מול חלקות, מול טבעות. תעבוד מול קו כחול של טאבה, ותימורים. נכון, זה היה הכי טוב. העניין הוא שהקו כחול של טאבה לא זמין לי בכל התוכנית. זה לא תמיד ברור איפה הוא זמין, זה מאוד... זה עניין לא... זה לא דבר שאני יכול לסמוך עליו. הייתי בהחלט מעדיף את הגלים כחולים, זה היה עבודה הרבה יותר טובה. יש שם בחור בשם ירון שנמצא כאן, שמנסה לעשות עבודה להוציא את הקווים כחולים, אבל זה עדיין לא מידע שאנחנו יכולים לסמוך עליו ב-100%. גם על הגושים קשה לסמוך. מה יש לנו איתה?
3 דקות, אז אני קצת אדביר על הסדנה לידע ציבורי, שבעצם זה הארגון האם שבו אנחנו עושים את הפרויקט הזה. הסדנה לידע ציבורי נועדה בשביל לשחרר מידע לציבור. שהמידע הוא מידע ממשלתי, מידע של המדינה בדרך כלל, מידע שאמור להיות נגיש לציבור, לפחות מבחינה חוקית, וחלקו גם נגיש. זאת אומרת, במקרה הטבעות, אתה יכול להיכנס לכל מיני אתרים ולראות טבעות, רק שאם יש לך, נכנס לאתר ומבקש, אקספלור 9, כל מיני דברים כאלה, שמיקרוסופט לא תומכת בהם, ואין אף אחד בעולם שמספק תעבוד איתם, דברים כאלה, אז אתה יכול להגיע לאתר, ואם תלך בתפריטים הנכונים, ופה ושם, ותגיע למקום שאתה רוצה, ואז זה גם כן, כמו מבט, יהיה קישור, אתה לא יכול לשלוח אותו לאף אחד, כאילו לא... אז הרעיון הוא להנגיש את המידע בצורה שאפשר באמת לעשות בשימוש, אפשר לשתף אותה. בטבע הפתוחה עצמה יש API, זאת אומרת, אני יכול להיכנס ולעבוד מול ה-API של הפתוחה, עם כל מיני דברים שלא קשורים את הפתוחה. בנוסף לזה אנחנו מנגישים גם מידע, הסדנה מנגישה מידע שהוא מידע שפחות מונגש לציבור, כמו למשל תקציב המדינה, שתיאורטית קיים באיזשהו ספר שאף אחד לא יכול לקרוא אותו, שלקח כמה אלפי עמודים או יותר מזה. יש פרויקט תקציב פתוח, פותחן התקציב, אם תיכנסו לאתר obudget.org, אז תראו אותו שם, הוא מגיש בצורה מאוד פשוטה. וגם מידע שאמור להיות נגיש ובכלל להגיש כמו ספר החוקים, שלמשל מסתבר שהחוקים של מדינת ישראל לא קיימים, אין שום מקום באינטרנט שיכול להיכנס לראות מה החוקים במקום. ומעבר לזה, כשהתחילו בסדנה לגשת ולהוציא את החוקים האלה, אז הם קיבלו איום בתביעה, משרד המשפטים, שמה זכויות חוקים, שיש עליהם זכויות יוצרים. מסתבר שגם על זה הם זכויות יוצרים, כמו הרמות פשוט. אני חושב שהם חזרו בהם, אני לא בטוח מה... אבל עובדים גם על זה, יש נושא של תן פתוחה של פרוטוקולים. בסדנה יש האב שנמצא פה בירושלים, ממש קרוב בספרייה הלאומית. ואם אתם רוצים, אתם כולכם מוזמנים לבוא ימי רביעי בערב, אנחנו נפגשים שם, עובדים על כל מיני פרויקטים. אם מישהו יודע, לא חייב, אם אתם יודעים תכנת זה מצוין, אם אתם רוצים ללמוד תכנת זה גם טוב מאוד, גם אנשי תוכן, אנשי GIS, בהחלט כולם יכולים לעזור לנו. ויש פרויקט שאודי הולך להוביל, של כיתה שבעצם תהיה פה בספרייה הלאומית מיוני, שבה הולכים ולומדים את תכנת. זה מיועד לאנשים, זאת אומרת, זה לא קורס או אוניברסיטה, אנשים שעושים גם דברים אחרים. באים לקורס הזה, נדמה לי זה פעם בשבוע או משהו כזה, עם הטכנולוגיה שהיא באמת הכי חדשה שיש. נכנס באמת רמת הלימוד היא מעבר לכל קורס אחר שאני מכיר, מאלה שהם בכסף, זה עוזר לכם. זהו, זו הסדנה לידע ציבורי. יש עוד שאלות? כן, באיזה שלב אתם קודם? ברגע שהן נמצאות באתר שבו אנחנו מוציאים אותן, הן מתפרסמות. למה התחברתם דווקא לטבעות שהן בכל מקרה זמינות, גם באתר של GovMap, גם באתר של רשות מקרקעי ישראל? כי זה הוויכוח שלנו, זה הקייס שאנחנו באים בתור הסדנה להגיד, שזה קיים באיזשהו אתר, לא אומר שזה באמת זמין. למה? כי אני רוצה API, אני רוצה דרך לקרוא את זה ולהשתמש בזה בכל מיני דברים, לא רק טאבלט, כל מיני יישומים. זה דבר אחד. 2, אני רוצה מסוגל לקרוא את זה, אם חושב שאין לו אינטרנט לקרוא את זה. יש כל מיני דרישות מהדברים האלה. גובמפ זמין גם בכרום, אני משתמש בגובמפ הרבה בכרום, בלי קשר, אבל... בגובמפ אין לך את הדברים האלה. אין לך את האינפורמציה. זה לאנשי מקצוע, זה התשובה. מי שאינו איש מקצוע לא מסתובב.